החדשות, אתה אומר, כולם התושבים שלי בטוחים. לא, מאמי, אני בחדר ביטחון שכל טיל יכול לפגוע בו כי הוא כבר לא ביטחון. אני רוצה פינוי למקום ללא אזעקות. ונראה לך הגיוני לתל אביב? לתל אביב? וזה עצוב, פשוט עצוב, ממשלה כושלת. פשוט ביבי, אני בוחרת בך כל השנים. אבל זה ממשלה כושלת, נקודה. שאני עם 5 ילדים נמצאת בחדר ביטחון שלא מגן עלינו בכלל. עד עכשיו כיבדתי אותך ואני אמשיך לכבד אותך. לא דיברת איתי עד עכשיו, תן לי צ'אנס. אני אכבד אותך. תן לי את הצ'אנס. בתור רשות, הרשות כשלה. תן לי את הצ'אנס. הרשות כשלה, אביחי. הרשות כשלה. איך כשלה עם הרשות שאתה מלמוד? בחי הטראפי. מה זה, שאני אגיד לך תלך לאן? אביחי, שבועיים בבית. שבועיים אני נלחם על הפינוי הזה. 100% סעודי. 100% סעודי. 100% סעודי בבית. 100% נכה ילד בבית. יש לי 2 ילדים נלחמים בדרום. איפה אני אשים את הראש שלי? אצל מי? אצל מי אני אשים את הראש שלי?